ואחד, שתיים, שלוש. יום הנישואים הגיע ואנחנו מתרגשות. 17 שנים מתוקות ונפלאות. ואחד, שתיים, שלוש. רצינו להגיד לכם תודה על ארוחות, טיולים, מסיבות, סיפורים וגם דיחות. ואחד, שתיים, שלוש. ובקיצור לאבא ולאמא היקרים, רצינו להגיד לכם תודה על השנים. ואחד, שתיים, שלוש. אתם הורים נפלאים, מתוקים וצדיקים, אשרינו שזכינו לכאלה הורים.